אפשר לומר שתחושת האבל המתבקשת בצרפת יומיים לאחר פיגוע הטרור בעיירת טרב פינתה הפעם את מקומה לרגשות עזים של הכרת תודה וגאווה לאומית. כל זאת בזכות ארנו בלטראם, השוטר שהקריב את חייו, פשוטו כמשמעו, להציל אדם, אזרח, ממוות ודאי. Cet événement était aussi l'occasion de voir un geste extraordinaire, extraordinaire de dévouement dans la personne du lieutenant-colonel Arnaud Beltram. בצרפת עדיין נפעמים ועמומים מהמעשה של בלטראם שהעניק לאומה הצרפתית משמעות אמיתית למונח השחוק משהו גיבור. הוא שם את עצמו מול הקנה של המחבל רדואן לקדים, נפצע אנושות בחילופי האש ומת מפצעיו. Et que au début de cette semaine sainte, au moment où nous regardons le Christ prendre notre place pour nous sauver de la mort, eh bien son geste prend un sens tout à fait particulier, je suis certain que lui ne l'ignorait pas. quand il a posé ce geste. כאילו שהסיפור הזה לא עוצמתי דיו, הבוקר התבשרנו כי בשעה שגסס בבית החולים, הספיק לשאת לאישה את אהובת ליבו שעות אחדות לפני שהלך לעולמו. השניים תכננו להתחתן בקיץ הקרוב. trouvé que ce texte était vraiment indescriptible et que je suis moi-même femme d'un gendarme. voilà. Et alors je relate ce qui aurait pu arriver à ma famille, à mon mari. Je suis profondément touchée par l'acte de bravoure de ce lieutenant-colonel, que j'admire en général l'œuvre des gendarmes qui nous protègent au péril de leur vie. הנשיא מקרון כינס אמש את ועדת ההגנה והביטחון לדון בצעדים הבאים. עוד לפני הפיגוע האחרון, צרפת הייתה ברמת הכוננות הגבוהה ביותר. שירותי המודיעין והביטחון פועלים יומם ולילה לסכל פיגועים, אבל לכולם ברור שמפגעים יחידים יחמקו בסופו של דבר מתחת למקם. אם כי במקרה של לקדים, מדובר באדם שדווקא היה במעקב, וחיפושים בביתו נמצאו עוד מסמכים וראיות המעידים על התקרבותו לארגון המדינה האסלאמית. Je veux dire que ce soit Perpignan, Paris, Lille ou n'importe quel petit village maintenant, je dis on n'est plus en sécurité en France. Vous vous sentez pas en sécurité? Ah pas du tout, pas du tout. Quel que soit l'endroit où je suis en France, je me sens plus en sécurité. מ-2015 צרפת סופרת כבר יותר מ-240 נרצחים בפיגועי טרור של או בהשראת המדינה האסלאמית. הארגון עצמו אולי מובס במזרח התיכון, אבל האידיאולוגיה הרצחנית שלו כבר חלחלה עמוק לתוך היבשת.